לחנות שלי הגיעה הפתעה גדולה, חבילה עם בובה של ענק. אני מישמיש. יש לו גזר של קסמים והפתעות מהספרים, הוא מתוק מצחיק וגם שובב, קוראים לו מישמיש. הוא רוצה שאספר לו סיפורים, סיפור. רק עוד סיפור אחד קטן ודי. קוראים לי מישמיש, אני רוצה שיספרו לי סיפורים. סיפורי מישמיש. זהו גזר, אתה תחכה פה. ככה? ככה אמרתי. דפנה, אני מוכן. עוד רגע. טוב, אז תחכה. בסדר? יופי. זהו. זהו. עכשיו אני מוכן. גזר, שתדע לך שאתה לא יכול להיות גם אלאדין. כי יש רק אלאדין אחד. לא, אתה גם לא יכול להיות המנורה. ככה, כי אלאדין זה הסיפור שאני הכי אוהב, ודפנה הבטיחה לי שהיא תספר לי אותו. לא, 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 רק לי. כי ככה אני רוצה עוף! והבטיחה לי. דפנה, אני מוכן. עוד רגע מישמיש. עוד רגע מישמיש. עוד רגע מישמיש. אני כבר לא יכול לחכות כבר. עוד רגע מישמיש. טוב, בסדר. אוקיי, תודה רבה. ביי. זהו, מישמיש. אני מוכנה. הסיפור על אלאדין. יש, גם אני מוכן. פעם אחת, לפני שנים רבות. רבות מאוד? מאוד מאוד. כן, כן, כן. חי לו ילד אחד, ושמו היה... אלאדין. יודעת משהו? מה? אני הכי אוהב את הקטע שהוא פתאום מוצא את המנורה, ואז יוצא ממנה שד. תמשיכי, תמשיכי, תמשיכי. אלאדין היה ילד עני. נכון. אני. אין לי כסף. מישהו בא. היי דפנה. היי לילוש. לילוש, קרה משהו? לילוש. לא, הכל בסדר. את בטוחה? כן. אז את נראית לי קצת... הכל בסדר, היא אומרת לך. לילוש, קרה משהו? לא. כן. סתם רבתי עם כולם היום, בבוקר עם אבא שלי ובבית ספר עם כל הילדים. את יודעת מה חמודה? יש לי רעיון. אני אביא לך שוקו, ואנחנו נשב ונדבר קצת, ואת תראי שהכל יהיה בסדר. טוב? טוב. בבקשה, חמודה. תודה. בבקשה. תודה. מה? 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 אמרת משהו? לא. אמרתי שאיתך, יש במטבח... עוגיות נורא טעימות. את יודעת מה? את מוכנה לגשת למטבח ולהביא לנו אותן, שיהיה לנו קצת שמח? טוב. יופי. תודה חמודה. תודה. הגזר! מישמיש, מה קורה לך? הגזר, היא לקחה את הגזר שלי. לאן? למטבח, מה, את לא רואה? אוף, הילדה הזאת, היא באה לכאן כל הזמן ולוקחת לי את הגזר, ואת בכלל הבטחת לי שתספרי לי עכשיו על אלאדין ואני אהיה אלאדין. אני יודעת שהבטחתי לך מישמיש, אבל אתה לא רואה את הבטחת. נכון שהבטחת? הבטחתי, אבל אתה לא רואה שהיא עצובה? אבל אם לא תספרי לי אז אני אהיה עצוב, את לא חושבת? ושתחזיר לי את הגזר שלי! מישמישון, תראה, אני יודעת שהבטחתי שאני אספר לך את הסיפור. דפנה? מה? עם מי את מדברת? עם אף אחד, לילוש, את יודעת, יש לי רעיון. אולי תיגשי הביתה, תשאירי שם את הילקוט, תאכלי ארוחת צהריים ותחזרי, בסדר? מה, אני מפריעה לך? לא, חמודה שלי. את יודעת שאת לא מפריעה לי אף פעם. נכון, את יכולה לבוא לפה מתי שאת רוצה. פשוט יש לי עוד כמה דברים
שמה? סתם. ממש סתם. מה, זה סוד? סוד? לא. זה לא סוד, זה פשוט, אני עוד צריכה לגמור ככה כמה דברים, אבל תחזרי, בסדר? טוב. טוב? אז להתראות. ביי, חמודה. ביי. הגזר! לילוש, הגזר. אוי, אני מצטערת, לא שמתי לב. לא התכוונתי לב. זה בסדר, חמודה, אני יודעת. טוב, ביי. ביי. מיש, כל כך לא נעים לי. היא כל הזמן מפריעה לנו, הילדה הזאת. היא כל הזמן באה לכאן ואומרת, אבא שלי, והבית ספר שלי. מיש. ודפנה. מיש. בסדר, חברה לא שלי. אכפת לי. אבל לילוש היא חברה שלי. ואתה לא צריך להתרגז כל כך. אני לא. טוב, מיש, אתה רוצה שאני אספר לך עכשיו על אלאדין? לא, אני לא רוצה שתספרי לי על כלום. ואני גם לא רוצה לדבר איתך בכלל. מישון שלי, אתה יודע שאני אוהבת אותך הכי בעולם, נכון? נכון? אבל בגלל שאתה בסוד, ובגלל שאני לא יכולה לספר עליך לאף אחד, אז יש לפעמים מצבים כאלה... בסדר, לא אכפת לי. אני רוצה עכשיו קלטת. מה קלטת? אתה לא רוצה סיפור? לא, קלטת. דפנה, נגמרה הקלטת. דפנה, נגמרה הקלטת. מישהו בא. היי, ארנב. היי, אני יודעת שאתה מדבר, אני ראיתי אותך. היי, ארנב. נו, ארנב. שקט. אתה מדבר. אני לא. אתה כן. אני לא. בטח שאתה כן, אתה מדבר ממש עכשיו. זה בי כוונה. אני גם ראיתי אותך מדבר עם דפנה. ארנב. ארנב, נו מספיק, תדבר איתי בבקשה. בבקשה. אני לא רוצה לדבר איתך כי את מרגיזה אותי כל הזמן. למה? ככה, כי את כל הזמן באה לפה ומדברת עם דפנה והכל, וזה מעצבן אותי, וזה אפילו מעצבן את דפנה. באמת? אז למה היא כל הזמן מזמינה אותי? כי את מביאה לה את העוגות של אבא שלך. ובגלל זה. אבל חוץ מזה, את מאוד מרגיזה, וגם אם דפנה תדע שאת יודעת עליי, אז היא מאוד תכעס עלייך. באמת? בטח, כי את כמו האיש הזה מהסיפור הזה על המסמר. את מכירה את הסיפור הזה? לא. זה סיפור מעולה. שפעם היה איש אחד הוא היה לו בית. ואז הוא מכר לו אותו, ואז השני, כן, הוא כל הזמן בא אליו והפריע לו. טוב, את יודעת מה? תתחבי פה רגע, הנה, פה, תתחבי, אבל תשמעי, ואל תצאי, כדי שדפנה לא תראה אותך. טוב. בשקט אבל אמרתי. טוב. דפנה! זהו מישמיש, אתה מוכן כבר לשמוע על אלאדין? לא, אני רוצה סיפור אחר. סיפור על ההוא עם המסמר. על ג'וחה? כן, קדימה. סיפור. לפני שנים רבות, בארץ אחת רחוקה, בבית גדול ויפה, חי לו ג'וחה. אתה רוצה להיות ג'וחה? רגע, ג'וחה הוא כמו לילוש, נכון? מה פתאום? בטח שכן, את לא זוכרת? מיש, בסיפור הזה אין אף אחד כמו לילוש. איזה מצחיקה את! בטח שיש. טוב, מיש, אתה רוצה לשמוע את הסיפור או לא? טוב, אז אני לילוש. לא, איך קוראים לו? ג'וחה. נכון! אז ג'וחה חי לו בבית גדול ויפה. החדרים בבית היו גדולים ונעימים, החלונות היו צבועים כחול ועליהם וילונות יפים מתנפנפים. מסביב לבית צמחה גינה גדולה ופורחת, וג'וחה אהב לצאת ולטפל בה. כל ערב אחרי ארוחת הערב היה ג'וחה יוצא אל הגינה, משקה את העצים והפרחים, ואז היה שוכב לו בארסל, מביט אל הכוכבים ואומר לעצמו, איזה כיף לי! יש לי הבית הכי נהדר בעולם.
רק דבר אחד הרגיז את ג'וחה יותר מכל. מדי פעם היו מגיעים אנשים לביתו ואומרים, שלום. שלום. איזה בית נהדר יש לך. תודה, תודה. אולי אתה מוכן למכור לנו את הבית היפה שלך? למכור את הבית שלי? לעולם. לעולם, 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 לא. אבל יותר מכל, הציק לג'וחה איש עשיר אחד. כל יום. העשיר הזה היה מגיע אל ג'וחה ומנסה לשכנע אותו למכור לו את הבית. אבל ג'וחה לא הסכים. והעשיר הציע לו המון כסף, וג'וחה לא הסכים. הוא אפילו הציע לו 1,000 מטבעות זהב. אבל ג'וחה רק הביט בו ואמר כמו תמיד, לעולם. לעולם, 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 אני לא אמכור את הבית שלי. והעשיר התרגז וקרא, באמת אנחנו עוד נראה. הוא לא היה רגיל שמסרבים לו. לכן הוא התחיל לשלוח שליחים אל ג'וחה, והשליחים היו אומרים, ג'וחה, העשיר מצווה עליך שתמכור לו את הבית שלך תכף ומיד. וג'וחה היה עונה להם. מה, אני? כן. תגידו לעשיר שלעולם, לעולם, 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 לעולם אני לא אמכור את הבית שלי לעולם. אבל לפעמים אנחנו נאלצים לעשות דברים שאנחנו לא רוצים לעשות. וכך קרה גם לג'וחה. שנה אחת הייתה שנת בצורת. לא ירד גשם, ובשדות של ג'וחה לא גדל כלום. ג'וחה לא ידע מה לעשות, לא היה לו אוכל ולא היה לו כסף לקנות אוכל, ולא בגדים וספרים לילדים שלו. ואז יום אחד, כשישב לו רעב בביתו, שמע דפיקה בדלת. טוק, טוק, טוק. כן? בפתח עמד האיש העשיר. הוא הביט בג'וחה ואמר לו, שלום לך ג'וחה יקירי. שלום לך איש עשיר. אולי אתה בכל זאת מוכן למכור לי את הבית שלך? אתה יודע שלעולם, לעולם, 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 לא אמכור את הבית שלי. אתה בטוח? אבל אני אתן לך 1,000 מטבעות זהב. תוכל לקנות המון דברים, תוכל לקנות אוכל. בשביל מה אתה צריך בית כזה, כשאין לך אפילו כסף לאוכל? אם תמכור לי את הבית, אני אתן לך הרבה כסף, ובכסף תוכל לקנות אוכל ובגדים לך ולמשפחה שלך. הביט ג'וחה אל הבית שלו, אל הגינה שכל כך אהב, ואחר כך הביט באשתו ובילדים שלו, שישבו בצד רעבים, והוא ידע שאין לו ברירה. הוא מוכרח למכור את הבית. אבל אז היה לו רעיון. בסדר, אני אמכור לך את הבית, אבל בתנאי אחד. כן? שהמסמר יישאר שלי. איזה מסמר? המסמר הזה שתקוע בקיר של המטבח. המסמר הזה? זה הכל? כן, אבל תבטיח לי שתשאיר את המסמר שלי על הקיר, ותשאיר לי ותרשה לי לבקר אותו מתי שאני ארצה. אני מבטיח, אמר העשיר. מה אכפת לי מהמסמר הזה? עכשיו קח כסף ותצא מיד מהבית, כי מעכשיו הבית הזה שלי. מיד אסף ג'וחה את אשתו וילדיו, וכולם יצאו משם והלכו לגור בצריף קטן. אבל העשיר היה מאושר. סוף סוף הוא השיג את הבית של ג'וחה, וכך הוא חי לו כמה זמן בבית החדש שלו, באושר ואושר. עד שיום אחד הוא שמע פתאום דפיקה בדלת. טוק, טוק, טוק. פתח העשיר את הדלת, ואת מי הוא ראה? שלום לך, איש עשיר. כן, מה אתה רוצה? אני רק רוצה לדעת מה שלום המסמר שלי. איזה מסמר? המסמר שתקוע במטבח. אתה זוכר שהוא שלי? המסמר הזה הוא בסדר גמור. אני שמח לשמוע. תודה רבה. בבקשה, תודה שלום. רבה. כך אמר העשיר וטרק את הדלת. אבל למחרת, כשהלך העשיר לנוח בצהריים, הוא שמע פתאום דפיקות חזקות בדלת. טוק, טוק, טוק. רגע! טוק, טוק, טוק. אני בא! קרא העשיר, ומיהר לקום מהמיטה ולהתלבש. טוק, טוק, טוק! אני בא! צרח העשיר,
הוא פתח את הדלת, ומי עמד שם? שלום, שלום, מה שלמה? מה? המסמר שלי, מה שלמה? בשביל זה הערת אותי? כן, מה שלום המסמר שלי? הוא בסדר גמור, זה בסך הכל מסמר. טוב, אז אני רוצה לבקר אותו. טוב, נו, אמר העשיר, וג'וחה נכנס למטבח. נעמד מול המסמר ואמר... שלום מסמר שלי, מה שלומך? מי מסמר? מי חמוד? מי מסמר? של ג'וחה, מי? אתה. זהו? גמרת? כן, שלום, שלום. שלום, שלום. קרא העשיר ברוגז וטרק את הדלת וניסה לחזור לישון. אבל הוא כבר לא הצליח להירדם. ולמחרת, באמצע הלילה, כשהעשיר ואשתו ישנו להם בשקט, שוב נשמעו דפיקות בדלת. טוק, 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 קפץ העשיר ממיטתו, רץ לדלת, פתח אותה, ואת מי הוא ראה? שלום, שלום. מה, כבר ישנת? בטח שישנתי. עכשיו אמצע הלילה, מה אתה רוצה? לבדוק מה שלמה. אבל זה סתם מסמר! זה לא סתם מסמר, זה המסמר שלי. כך אמר ג'וחה, נכנס למטבח, נעמד מול המסמר ואמר... שלום חמודי, נרדמת כבר? מי מסמר? מי מסמר קטן וחמוד של ג'וחה? מי? אתה! אתה! נכון שאתה? בטח שאתה. מה אתה מדבר אליו? מה? זה בסך הכל מסמר! אבל ג'וחה אמר... זה המסמר שלי, ואם אני ארצה, אני אדבר איתו כמה שאני רוצה. נכון חמודי שאני אדבר איתך כמה שאני רוצה? נכון? עצוב לך קטנצ'יק? עצוב לך להיות תקוע לבד בקיר? הנה, הבאתי לך מתנה! וג'וחה הוציא מהתיק שלו תמונה גדולה שהוא מצויר בה עם חיוך גדול ותלה את התמונה על המסמר ואמר לעשיר. הבאתי לו תמונה שלי כדי שהוא לא יתגעגע. בסדר, בסדר, קרא העשיר, רק תסתלק מכאן כבר. וג'וחה הלך. העשיר חזר למיטה, אבל הוא כבר לא הצליח להירדם. בבוקר כשהוא קם, הוא רק נכנס למטבח, וכבר חייך אליו ג'וחה מהתמונה שעל הקיר. אוף, קרא העשיר. והוא יצא מהבית בלי לאכול ארוחת בוקר, רעב ועצבני. חלפו עוד כמה ימים, והעשיר ערך בביתו נשף גדול. לנשף הגיעו האנשים הכי חשובים בעיר, וכמובן גם... טוק טוק טוק! אוי, לא. טוק טוק טוק! שוב אתה? אני חייב לראות שהוא בסדר. הוא בסדר גמור, תאמין לי. אני מצטער, אני חייב לראות בעצמי. וג'וחה נכנס לתוך הבית, וכל האורחים הביטו בו, וג'וחה אמר... תמשיכו, תמשיכו, תמשיכו. אני רק באתי לבקר את המסמר שלי. והעשיר כל כך התבייש, שהוא מיד השליך את ג'וחה למטבח ואמר, הנה המסמר שלך, עכשיו תישאר כאן ואל תצא. נשאר ג'וחה במטבח, והעשיר חזר אל האורחים שלו, ואז פתאום שמעו כולם. גילו, ביום הולדת, הנה בא, בכפיים, ברגליים, תח, אחת, שתיים, שלוש. והעשיר התפרץ למטבח וקרא, מספיק! מה אתה עושה? יש לו יום הולדת. למי? למסמר שלי. למסמר המתוק שלי. הוא כבר גדול היום, בדיוק בן 4. מי מסמר? מי? והעשיר כמעט התפוצץ. תצא מפה בבקשה, עכשיו! בסדר, אני הולך. ביי. והעשיר כבר היה ממש אל עצבני. תדודי. הוא לא אכל, הוא לא ישן, הוא רק הסתובב בבית יומם ולילה והציץ דרך החלון לראות אם ג'וחה שוב מגיע לבקר את המסמר שלו. עבר יום, עברו יומיים, וג'וחה לא הגיע. חלף שבוע, ועדיין ג'וחה לא הגיע. זהו, חשב העשיר, זהו, יותר הוא לא יבוא. עכשיו אפשר כבר סוף סוף ללכת לישון.
התפשט העשיר לאט לאט, עלה על המיטה, הניח את הראש על הכרית, ובדיוק באותו רגע... טוק, טוק, טוק. טוק, טוק, טוק. טוק, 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 טוק. קפץ העשיר מהמיטה, הציץ דרך החלון ומלמל מעצמו. הוא חזר. התיישב העשיר בשקט בחושך, בלי לזוז, והחליט שהוא לא עונה לג'וחה. טוק? ג'וחה לא התייאש. כשהוא ראה שאף אחד לא עונה לו, הוא נעמד מתחת לחלון וקרא בקול גדול. היי! מסמר! אתה שם! זה אני, ג'וחה! מה שלומך? מי מסמר? מי חמוד? מי שובב? אתה! העשיר כיסה את אוזניו בשתי הידיים, אבל בכל זאת הוא שמע את הקריאות של ג'וחה. מי מסמר? קפץ העשיר על רגליו ופתח את הדלת. שלום, אתה בבית? חשבתי שאין אף אחד. וג'וחה נכנס למטבח ואמר בקול גדול. הבאתי דגים. דגים? אתה חושב שהמסמר שלך אוכל דגים? אל תהיה טיפש, זה מסמר. מסמר לא יכול לאכול דגים. לא, פשוט קניתי דגים ולא היה לי איפה לשים אותם ופתאום נזכרתי. הרי יש לי מסמר. אז באתי לתלות את הדגים שלי על המסמר שלי. תלה ג'וחה את הדגים על המסמר ויצא החוצה. אבל הריח החזק של הדגים עלה והתפשט ברחבי הבית ומילא את כל החדרים, עד שהעשיר הרגיש שזהו, הוא לא יכול יותר. חיש מהר פתח את הדלת, רץ אחרי ג'וחה וקרא, היי, ג'וחה, חכה, בבקשה, תיקח את הבית בחזרה ותחזיר לי את הכסף שלי. אבל אדוני, כבר בזבזתי כמעט את כל 1,000 מטבעות שנתת לי. לא משנה, בכה העשיר, תן לי כמה שנשאר לך. הכניס ג'וחה את ידו לכיס והוציא 3 מטבעות זהב. לקח העשיר את המטבעות, יצא מהבית של ג'וחה ויותר לא חזר. אשתי, ילדים, היידה, חוזרים הביתה. וכך חזרו ג'וחה ובני משפחתו לביתם הישן, ובערב יצא ג'וחה אל הגינה, עלה על הארסל, הביט בשמיים ובכוכבים, וחייך לעצמו חיוך גדול. ומאז הם חיו באושר ואושר. הוא ממש נודניק הג'וחה הזה, נכון דפנה? נכון, אבל ככה הוא השיג את הבית שלו בחזרה. כן, אבל נגיד שזה לא היה הבית שלו. זה מאוד לא יפה לבוא כל הזמן לבתים של אחרים בלי שיזמינו אותך לכל הזמן לבוא, נכון? מישמיש, אבל זה דווקא נחמד כשיש אורחים. כן, אבל אני מתכוון שבאים כל הזמן ומפריעים לך! לא, זה ממש לא בסדר. את רואה? מה? כלום. דפנה, נכון שאת חברה שלי ושאנחנו גרים כאן ביחד וזה הבית רק שלנו? נכון מאוד. אמרתי לך. מה? כלום? תגידי, את לא צריכה לעשות לי מיץ גזר או משהו? לא, אבל אם אתה רוצה אני אכין לך. אז אני רוצה. בבקשה, בסדר? טוב. יופי, דפנה, יופי. תודה, ביי. לא דבר חמודי. ביי. היי, לילוש אחת. את יכולה לצאת, היא הלכה. זהו לך. את רואה? אמרתי לך שזה רק הבית שלנו, שלי ושל דפנה. ואמרתי לך שאת כל הזמן באה לי כאן ומפריעה לנו. אבל דפנה מזמינה אותי. אבל את באה לפה גם בלי שהיא מזמינה אותך. את באה בבוקר, את באה בצהריים, את באה בערב. וכל הזמן דפנה. אז לא צריך. ואתה יודע מה? אני לא אבוא לכאן אף פעם, כי מי בכלל רוצה להיות חברה של ארנב טיפש? את טיפש! ביי תינוק אחד. את, תבכי! מה קורה כאן? תבכי! שלי את הארנב שלך. מישמיש, לילוש יודעת עליך? לא אכפת לי שתלך לה! לילוש! לא אכפת לנו, נכון גזר? שילכו להם! רק אנחנו נשאר לבד ונראה קלטת.
בואי. טוב. אני מבינה שלילוש עכשיו כבר יודעת על הסוד שלנו. נכון, לילוש? כן. אתה יודע מה, מישמיש? אני אפילו מאוד מאוד שמחה. תחשבו על זה רגע, תחשבו על זה. תראו, כמה דברים אתם תוכלו לעשות יחד. תוכלו לשחק יחד, תוכלו סתם להיות יחד. אנחנו נוכל להזמין את לילוש שתבוא אלינו לישון בלילה, ואתם תוכלו לדבר כל הלילה. בטח, רק מקודם הוא אמר לי לא לבוא לכאן יותר. מישמיש? אני לא רוצה לדבר. נכון, גזר? די. מישמיש. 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 מה? מה? למה? למה היא אמרה לי שאני תינוק? כי הוא אמר לי שהוא כמו ג'וחה. כן, אבל את אמרת לי שאני טיפש. כי אתה אמרת לי לא נכון, כי את אמרתי כי אתה אמרת לי... לא נכון, כי את אמרת... לא, רגע, חברים. רגע אחד. אני בטוחה שאם אתם תכירו אחד את השנייה, אתם תהיו חברים נהדרים. בסדר? לא. למה לא? בטח. מה? היא יודעת לשחק בפיטר פן בכלל? אני יודעת, אבל אתה יודע לשחק בברביות בכלל? בכלל אין דבר כזה ברבוניות. ברביות! אז מה, ידעתי. החנות שלי הגיעה הפתעה. בסדר?